כן, וזה מותק מאוד גדול, ואני לא מעדיפה את המזמנות לקלף את העטיפה תוך כדי הליכוד. בהצלחה לכן, או לא. הבחור הזה, פליקס, משלם לא מכיר, מעבר לזה שהוא מאמן שחייה ברמות מטורפות לאליפות הארץ. הבחור הזה היה אלוף ישראל בשחייה, כן? עושים מרשים, מגיע לו המון מאוד טובות על הדבר הזה. אבל מעבר לזה הוא גם עוזן בצ'אט המטורף, ומעבר לזה שהוא עוזן בצ'אט המוכשר ברמות, הבחור הזה גם דואג כל מיני להביא ולהפיץ את הבצ'אטה ולהביא את האנשים וליחצן את הבצ'אטה, ובכלל, כמו שהבחור הזה מתנהג, אז כמה שיותר אנשים כמו בסצנה שלנו זה רק דבר מבורך. אז תודה רבה על כל התרומה וכל הסצנה ועל זה שאתה עוזר לנו להכיר אותה כמה שיותר. המון המון אהבה ומזל טוב לפליקס. Thank you.